חבר'ה, מה קורה? אני רוצה לשתף אתכם בסיפור קטן שלי מהבית ספר. הרגשתי שזה ככה זמן מעולה. אז ככה, כשהייתי בחטיבה בכיתה ז', בית ספר, היה לי נורא נורא קשה בלימודים. ולא הצלחתי להסתדר, לא מצאתי את עצמי בכיתה הרגילה. הרגשתי שמתעסקים פחות ממה שחשוב, ושהחומר הלימודי הוא יותר מדי לפי הספר, ולא באמת מכוון אותך לדברים נוספים בחיים. למזלי, הייתה לי מורה שכן דווקא ראתה אותי בין כל התלמידים, וכן עזרה לי להתמודד וללמוד את הדברים שבאמת יותר חשובים, ובעיניי יותר רלוונטיים לחיים עצמם. זה בדיוק מה שנקרא המורה החדש. המורה שבאמת ישים לב אם עובר משהו על התלמיד, שלא יסתכל על כולם כאילו זה עדר אחד שלם, שבאמת ייתן את היחס האישי לכל תלמיד. אני אישית הייתי מצפה שבאמת למורה החדש יהיה את הערכים האלה. לפי דעתי, היחס בין המורה לתלמיד זה אחד הדברים הכי חשובים בלימודים. זהו חבר'ה, אז נראה אתכם משתפים אותי באתגרים וחוויות שקרו גם לכם. תעלו את הסרטונים שלכם לעמוד שלכם, לסטורי שלכם, תתייגו אותי, והטובים ביותר יעלו אצלי בסטורי. אוהב אתכם.